לפני שבוע פורסם קול קורא לציבור הישראלי להגיע לכפר עזבת טביב לביקור תמיכה וסולידריות עם תושביו, אשר דיווחו כי לאחרונה הגיעו לכפר פקחי המנהל האזרחי. על פי הדיווח, הפקחים צילמו מבנים שונים ולא עזבו לפני שהשאירו צווי הריסה למספר בתים, ביניהם בית הספר היסודי היחידי בכפר. על הביקור בכתבה הבאה. בכפר עזבת טביב, הנמצא בשטח C ליד כפר סבא, חיים 250 תושבים. בשבוע שעבר ניתנו צווי הריסה לתריסר מבנים בכפר, וביניהם בית הספר היסודי. בית הספר הזה נבנה בתמיכה של אירופה, בכספים של מתנדבים אירופה, וחשבו שעל זה הישראלים ימחלו. אבל אנחנו, עם הספר כידוע, לא תומכים בבית ספר. אנחנו רוצים להרוס בית ספר, ועל זה אנחנו מתקוממים מאוד. בית הספר המיועד להריסה הוא יותר מבית ספר. הוא מהווה את מרכז חיי הקהילה של הכפר. This building which is used as I said for three things, to be as a school and to be as a village council and to be used as a clinic. בעוד שבמקומות רבים בעולם, הרס בית הספר משמח את התלמידים, לא כך המצב בעזבת טביב. הילדים עצובים ומפוחדים מכך שגוזלים מהם את עדידם וזכותם הבסיסית לחינוך. من حقنا ان نتعلم برضه هينا احنا لما نروح على مدارس ثاني نموت واحنا ماشيين والسيارات بدهن يدهسن بعقوبات صبا اريسا هو كان بكفر اويل مخاء وبيلين وخبري كنيست ربيين باو لاشميت مختام بتوشوين واجانا لكان عربيين كيهوديين لمخوت نגד الهريسا ونגד الهشبله ونגד כל האפשרוות של הכיבוש שרוצה להשפיל את האנשים בזה שהוא רוצה לגרש אותם וכאילו לכבוש מחדש את האדמה הזו. מדיניות הנישול וההרס של הממשלה גרמה ליצירת קואליציה של גופים יהודים ופלסטינים שמוכנים לצאת למאבק, ונדמה שהפעם זה לא יעבור בשתיקה. صوت يوصل للعالم كله كيف يعني مدرسه تهدم كيف مدرسه تهدم كيف اطفال ينحرموا من التعليم المدرسه والتعليم حق لكل الناس ليش اهل عزبه الطبيب ممنوع التعليم لهم מתושבי הכפר נמסר כי מאהל המחאה יישאר במקום עד להסרת האיום להריסת בית הספר.